בואו נראה כמה זמן אתם יכולים להחזיק בלי למצמץ. הופ, מתמצתם. פספסתם יונדאי i10 אוטומטית בעלת מנוע 1250 סמ"ק. ועכשיו ב-69,900 שקלים. 69,900 שקלים בלבד. מהרו, המלאי מוגבל. שלום רב, השעה 4 באולפן מיכל כספי. הרשות לניירות ערך הודיע כי החקירה בעניינה של חברת בזק הורחבה גם לעסקת מתן שירותי תקשורת לוויינית בין חברת חלל תקשורת בע"מ לבין חברת הלוויין יס. בעקבות ההתפתחות הדרמטית הופסק המסחר.